מה את רוצה? אני הולך לשים בה. תראיתי קטנה. יפה. לא עשתה? לא אחי. ואתה? ביחד בכאבים. צלם? בטח. אם הוא צועק. הם בחרו הם? מה? כן. תסתכל ככה. תתח עיניים. צריך לשים בר? כן. תסתכל עכשיו גם אתה. איך עשית פה בכיתה ו'? זה נקודה. הנה שם. זה בסדר? איפה נגמר? קצת יותר לזה, לא? בסדר? בסדר דוד? דבר. דוד, בסדר? אולי... לא בסדר. מה אולי? תגיד מה אתה... קצת יותר לכיוון פה, לא קצת? לא. קצת, לא בפנים? הרבה. בפנים? כבר לא יראו את העגיל. לא, רק אמרתי, בסדר. אני עשיתי בכלל לא האוזן. בסדר. בסדר, אבל אתה אחלה גבר. לא רק, דיר בלעד. אני אצלם אותך. אני מעלה את זה ליוטיוב. עכשיו, זה לא כואב, אל תפחד, בסדר? בלשון גם לא. בלשון בסדר. בלי לחץ, בלי לחץ. אל תפחד. הופה, זהו, נגמר צחי. זה הכל. פתח את העיניים, פתח. זה שם כבר? כן, עוד לא, הגיל עוד לא. כואב צחי? עכשיו מכניס את הגיל, תגיד. זהו. חכה. קטלני. אני סוגר. תסתכל עליי. זה קטלני צח. וואי, אתה דומה אחי למטה ממסס. אתה דומה לבר גבסים. הגרסה היפה. אז הבנת? 2 כפיות מלח, כוס מים, וככה תכניס אותם לגפן בתוך הכוס ותנקי 3 פעמים דין. קודם תשטוף ידיים שלא יהיה מוגלה ובעיות, ותשים משחה, בסדר? ותהיה. אל תיכנס בבריכה בערך 20 ימים. בים, אין אלת. בים אתה יכול אחרי שבוע ככה ללכת. כי זה מלח, הבנת? טיפש. כן, מים ומלח זה בים, זה בסדר. אבל אני יכול להסתובב עם זה רגיל, נכון? בים? לא בים, בחוץ? כן. בבקשה, תסתובב כמה שאתה. אם הוא ילך למסיבה, לא יזדהם לו? אל תשים משהו לכלוך בפנים, וזה הכל תעשה עם ידיים נקיים. מסיבה, תראה מה מסיבה, תשתה וודקה. תשתה, תהיה עם בחורות. לא, זה בסדר. קח תראה במראה. אתה יודע למה הוא צחק? מכוער כזה עם בחורות. זה יפה. כן, יאללה, בוא כבר. עכשיו תראה, אם אתה מוריד את זה, אולי 5 דקות זה יהיה סתום. בסדר? אל תוריד את הגביל. לא, אחרי כמה זמן אפשר להוריד? חודש? כן, חודש. לא יותר. אבל אל תהיה הרבה זמן בלי הגביל, זה לא שלא יסתום. בסדר. דקה אחת. עכשיו אני שם פולידין שמה, ותהיה בהחשה.
שעה עם הזה? עם המשחה הזה. רוצה לבוא לצחי? אמא שלך ידעה שאתה עשה גיל דני? שקרן? שורף? זה משחה. זה יותר כואב, זה לא הרגשתי את זה. שקרן. בלשון עוד יותר לא מרגישים, למה אני אבן פה עוד שבוע. בכלל לא כואב, אבל התקופת מתנפח. החלמה? לשון זה יתנפח אחר כך. הרבה? כפול? לא, זה לא יתנפח, דקה אחת. זה לא יתנפח, לשון יתנפח. בגלל זה צריך לשים טוביות קרח ויורד נפח. אתה רואה צחי? או אבא פגן לא יוצא בחיים. מה? ספוג אני. בלשון? למה לא? דקה אחת. מה קשור? אני אפילו מוכר. מי מסתכל על זה? אתה תוציא רגע גר ככה? לא רואים, מה אתה רוצה? טובה עם שעה, המצביע. בסדר? שעה. עם הפלסטיק הזה, ואחר כך אתה לוקח בבית כוס מים, 2 כפיות מלח,